שלום לכולם, כאן גבריאל האמיר, והיום בסדרת האיורים שלי אני אייר את פיפלאפ. כותבים את זה P-I-P-L-U-P, והוא מפוקימון, כמו שרשום לכם בכתב מראה. כתב מראה, פיפלאפ. טוב, אז בואו נראה לכם איך עושים את זה. אז ככה, אוקיי, צריך להיות לו ראש עגול, כמו שכנראה הבנתם מהציור. באמצע הראש צריך להיות חצי עיגול ככה. מהחצי עיגול מוציא מין כתר, שממנו יוצאים חצי עיגול כאלה ככה. אוקיי, עד עכשיו תציירו את זה. בינתיים עושים שתי זוג עיניים כאלו, בתוכם אישון ארוך. ככה, אוקיי? מפה צריך לתת לו מין צווארון כזה, וכאן צריך לתת לו קו שממנו יוצא זנב, שמהזנב יוצא עוד קו, שממנו יוצאת רגל. הבנתם? אוקיי. מהרגל צריך לצאת עוד קו שמגיע לכאן, ומכאן צריכה לצאת יד. כאן עוד יד. ואז אתם צריכים בעצם מהיד לעשות עוד קו, ואז רגל. ככה. אוקיי? הנה פיפלאפ, אוקיי? וככה צובעים אותו. המקור צהוב, החלק הזה כחול בהיר, החלק הזה כחול כהה. ככה, אוקיי? הנה, מכאן החלק הזה צריך להיות גם כחול כהה, כמו הראש שלו, באותו צבע, שגולש לפה ככה, עד לזנב, ורגל צהובה. אה, כמעט שכחתי. יש לו גם... טוב, יש לו פה שני עיגולים כאלו, הכרחתי להדגיש אותם, לבנים, כמו של מיקי מאוס. וצריך להיות לו גוף תכלת, כמו הכתר הזה, מין כתר. אוקיי, ולא נשכח את הרגל, וזה פיפ. פלאפ. מקווה שנהנתם. תנו סאב ולייק. טוב חבר'ה, אז תרשמו לי בתגובות מה אתם רוצים שאני אייר.